ברוכים הבאים לכלי העלייה לגג של בית העץ המפואר שלי שגדל כבר 100 שנה. רק רציתי להראות לכם כדי שתבינו את הרעיון. בבית הזה זה פשוט בית רגיל, שום דבר מפואר, שום דבר סטרילי. אם אני יכול לגדל פטריות כאן, אתה יכול לגדל פטריות איפה שאתה נמצא. כמובן, אני לא עושה את זה בעליית הגג, אני עושה את זה במרתף. יאללה, אני אראה לך. שמי פטריק ביילס. אני אוהבת לגדל פטריות, ואני אוהבת לעזור לכם לגדל פטריות. לא, באמת, אני מייצר ומוכר ערכות פטריות כבר שנים בחנות המקוונת שלי, mushroommanofpeoton.com, עם הרבה זמנים מהנים, הצלחה ואלפי לקוחות מרוצים. הכנתי את המצגת הזו כדי שאוכל להראות לכם איך להתחיל לגדל פטריות גם בבית. ניסיתי דרכים רבות לגדל פטריות, ומצאתי שכל שיטה מספקת יתרונות בתחומים מסוימים, חסרונות בתחומים אחרים. חלק מהשיטות דורשות עבודה רבה, אחרות די מאובקות, ואחרות רטובות וכבדות, או סתם כאב שצריך לנהל בהצלחה. עם הזמן מצאתי שיטת גידול עקבית שעובדת בשבילי בכל תנאי ומאפשרת לי לייצר פטריות. בלוקים עם כמות מינימלית של מאמץ ושיעור זיהום מינימלי. בבית הזה יש מעל 100 שנים של אבק הבית למעלה בקירות, התקרה, שטח הרצפה של המקום הישן הזה. לא הייתי יכול לנקות את הכל אם הייתי רוצה, אבל אני עדיין מסוגל לייצר ביעילות כמה ערכות פטריות שאני רוצה עם זיהום מינימלי. זה מסתכם בטכניקות פשוטות המאפשרות לך לשמור על נקודת החיטוי בדיוק שצריך, כך שתוכל להתחיל את התהליך ולהמשיך עד לסיום בצורה יעילה. אין להוסיף מידע נוסף שלא נזכר בטקסט המקורי. אני אראה לך איך. פטריות יכולות לגדול בכל מקום, וכל סוג של פטריות מתאים לסביבות מסוימות. פטריות הגדלות בתוך עץ יכולות לברוח מהמתחרים בחוץ ולקבל מקור קבוע של לחות ותזונה, כיוון שעץ מספק להן את המים הנדף ממנו גם לאחר מותו של העץ החי. אך חשוב לזכור שאין לתרגם מילים של שמות עצם. גידול פטריות בתוך הבית נעשה על בסיס תערובת מצעים מזינה במיוחד בהשוואה לסביבה הטבעית של הפטריות. בתוך עץ יש הרבה תזונה זמינה עבור פטריה, אבל לא כמו שאנחנו מספקים. אנחנו הולכים לספק מספיק תזונה כדי שהפטריה תוכל לעבור את כל מחזור החיים שלה בזמן קצר ולייצר הרבה פטריות עבורנו. מטפחי פטריות אינם יכולים לשכפל את סביבות הבר שבהן פטריות נוצרות באופן טבעי. לגדול, אבל זו לא בעיה, במקום זה אנחנו יכולים לעשות אפילו טוב יותר. אנו יכולים לספק תנאים אופטימליים לגידול המין, עולם מעבר למגבלות הסביבה הטבעית, תוך הסרת כל המתחרים המיקרואורגניזמים האחרים באמצעות חום ולחץ לחיטוי הגוף הגדילה שלנו. בעוד אנו מונעים תחרות לא רצויה, אנו מספקים גישה בלתי מוגבלת לנתח גדול של דגנים מעוקרים ועץ קשה, נסורת, שהם מזינים יותר מכל מקור מזון טיפוסי שהפטריות שלנו עשויות להתקל בו בסביבתן הטבעית. השילוב של הגורמים הללו מאפשר לפטריות המתורבתות שלנו לפרוח במהירות, במקום לקחת שנים להתפתח בטבע. עבורי, ישנם 2 יתרונות עיקריים לסגנון גידול פטריות זה. ראשית, הכל מתרחש בתוך השקית בסביבה מעוקרת, כך שהפטריה חופשית לגדול ללא מזהמים במהלך חלק זה של מחזור חייה. אין לתרגם שמות עצם. הוא מגיע לשלב הפרי שלו מבלי שיפריעו לו בשום צורה. שנית, אני אוהבת העובדה שבמקום להשתמש בהליך באוויר הפתוח שדורש ממך לקחת חומר שרץ כבד ולערבב אותו עם כמות גדולה עוד יותר של חומר מצע, מה שמאפשר לו להתיישב לאחר שאתה מכניס אותו מחדש או שים אותו במיכל אחר, ובכן, הוא נמנע מכל השלבים האלה. על ידי גידול רק בשקית עצמה, על ידי ערבוב ובישול וחיסון ולאחר מכן פרי ישירות מהבלוק בשקית, אתה יכול למנוע הרבה שלבים של עבודה פיזית. אין לתרגם מילים נפרדות. אני אישית מוצא שזה מאפשר לי לגדל הרבה יותר פטריות. אז 2 יתרונות מובהקים שמצאתי על פני כמה שיטות גידול אחרות הם, 1. זה נשאר נקי מאוד במהלך מחזור החיים של ההתיישבות, ללא קשר לסוג החלל שבו אתה נמצא או כמה טובה ההיגיינה שלך עבור סוג זה של אחסון יבש. ושנית,
זה מצמצם את העבודה הנדרשת כדי לייצר הרבה קוביות פטריות, ואני מסכים עם זה. הכנת מצע פטריות. מתכון המצע לפטריות שאנחנו עומדים לזכור הוא פשוט לזכור ופשוט להכנה. זה רק 50. זה 50% דגנים מלאים, 50% נסורת עצים קשים, ואז כמות שווה של מים. עכשיו השתמשתי עד כה בשיבולת שועל מלאה, חיטה מלאה וגרגרי שיפון מלאים בהצלחה שווה. כולם עובדים נהדר עם זה. כדאי לוודא שאתם משתמשים בנסורת מעץ גושני, ולא בעץ רך. יש מינים שפשוט גדלים טוב יותר על עץ קשה. גם יש סיכוי שחלק מהתרכובות המיוצרות מעץ המחתים והאורן יעלו לגוף הפטריות ועלולות לגרום לכאבי בטן כאשר מעכלים אותן. אין להוסיף מידע נוסף לא מוזכר בטקסט האנגלי. אז יצמדו לעץ קשה. מתכונים לגידול פטריות ניתן למצוא באינטרנט בקלות בגדלים מקטן לגדול במיוחד. בואו נסתכל איך להרכיב ולבשל את הבלוק עצמו. נצטרך מצע גידול טוב ועשיר כדי שהתרבות הנוזלית שלנו תוכל להתפתח ישירות מהבלוק. מתכון גידול זה משתמש רק בשלושה מרכיבים, עץ, דגנים ומים. הדגן המועדף עליי הוא שיבולת שועל מלאה, אבל שיפון מדגנים מלאים שימושי באותה מידה אם הוא זמין יותר עבורכם. שיבולת שועל היא מקור מזון נהדר לפטריות. עם זאת, הקפידו להשתמש בשיבולת שועל מלאה, ולא בשיבולת שועל מגולגלת. שיבולת שועל שלמה נראית כמו זרעים קטנים, ובכן הם בדיוק זרעים קטנים, בעוד שיבולת שועל מגולגלת היא רק שיבולת שועל שלמה כי הם מרוסק שטוח ולאחר מכן משמש להכנת שיבולת שועל. זוהי עקביות ירודה לגידול פטריות בגלל הצפיפות הדביקה שלה וחוסר האוויר הכללי בתערובת. לגידול פטריות, השתמשו בשיבולת שועל מלאה. הקפידו תמיד להשתמש בנסורת מעץ. אל תשתמשו בעצים רכים כי זה יביא עם זה עצים מחתניים עם סוגים שונים של מיצוי ושרפים שנמצאים בעץ באופן טבעי. כל שעליך לעשות הוא לשלב את התוכן היבש במיכל. פשוט תנו לו נאור גס. זה יכול להיות קצת מאובק. מומלץ ללבוש מסכת אבק במהלך הליכים אלה. עץ ואבק דגנים בהחלט לא טוב לריאות. העבירו את המרכיבים היבשים לתיק. מוסיפים כמות שווה של מים לפי משקל. עבור שקיות קטנות יותר, זה עוזר להעמיד אותם במיכל אחר גדול יותר, ואז אני אוהב לקפל את החלק העליון כלפי מטה כך שהוא יעמוד פתוח בזמן שאני שופך מים פנימה. No changes needed. הנה, אני מכין תיק גדול יותר. כפי שאתה יכול לראות, כל מה שאתה צריך לעשות הוא פשוט לנער את התוכן בתוך השקית עצמה כדי לשלב אותם. זה עובד נהדר עם תיקים גדולים יותר, אז פשוט נוסיף כמות שווה של מים. ואז נניח את זה לנוח לכמה שעות. לאחר הרכבת השקיות, אני מחכה שעתיים לפני שאני חוזר ומפרק את תכולת השקית ביד. עד אז, המים יהיו ספוגים לתוך כדורי הנסורת והגרגרים שלך, ואתה תוכל לערבב את החומר למוצר הומוגני יותר ללא רווחים גדולים ובועות אוויר בתוך מדיום הגידול.
כאשר אבק הגרגרים מתערבב עם אגרגת הנסורת, זה מקל על הכיבוש. אין צורך לשטוף את הדגנים הללו. צמצמו את התכולה, ואם יש צורך, הכינו עטיפת נייר לנגיעה קלה בפני השקית. תרצה להשתמש במגבת נייר וללחוץ על התוכן המצומצם לקירות השקית. אתם רוצים שקית נקייה לזמן שבו תצטרכו לאותם את החום שלכם, כי אם יש נסורת או גרגר באתם החום שלכם או יותר מדי אבק, זה עלול לגרום לבעיות באיתום נכון שלו. אין לתרגם שמות עצם. פעם שהתוכן כבר נדחס, פשוט תפיל קצת אוויר מהשקית, קפוץ אותה למצב שטוח ואז קפוץ את החלק העליון. בדרך כלל אני עושה 4 או 5 קיפולים למטה, זה לא משנה, ואז אני צובט אותו בסיכת כביסה. אני משתמשת בסיכת בגדים קפיצית מעץ. סיכות הכביסה הללו בעצם עברו דרך מכונת הלחץ פעמים רבות. אני אוהב לשמור אותם פשוט בקופסת פלסטיק עם חורי אוויר כדי שיתייבשו מעצמם. זה שומר על סיכות הכביסה מלקבל עובש. עכשיו, כשאני עובד על התיק, אני נזהר מאוד לא לגעת בפילטר. זה חשוב. הפילטר הוא סוג של תכונה עדינה של השקיעות האלה. כל העבודה שלך צריכה לנוע סביב המסנן כאילו הוא לא קיים. ברגע שהתכולה מהודקת כלפי מטה, שוב פשוט אספו את השקית, כיפלו את החלק העליון למטה 4 או 5 פעמים, צבטו אותה עם סיכת כביסה. עיקור באמצעות סירי לחץ. כדי להשיג צמיחה מוצלחת, נצטרך לוודא שהדבר היחיד שמתפתח. בתוך בלוקים אלה נמצאות הפטריות שאנו מתכוונים להציג. יש הרבה תחרות שם בחוץ מפטריות פראיות עם זרעים, עובשים וחיידקים אחרים שמנסים להיכנס לגידול שלך ולפגוע בו בצורה שלא תתאושש ממנה. אנחנו מתכוונים להשתמש בחום ולחץ כדי לבצע סטריליזציה באמצעות סיר לחץ. כאשר אנחנו מחטאים את המצע הוא החומר שהפטריה גדלה עליו, אז נוכל להכניס את הפטריה שלנו ולאפשר לה לחולל את הבלוק לחלוטין. ברגע שהיא מחוללת את הבלוק לחלוטין, בשלב זה תוכל למד. התחילו את תהליך הפרי בהתאם לסוג המין שבחרתם. בדוגמה זו, אני הולך להשתמש בסיר לחץ חשמלי. לא משנה אם יש לכם קיריים חשמליות או קיריים, הקפידו תמיד להכניס משהו שיאפשר מרווח בין תחתית הכלי לבין השקיות עצמן. במקרה הזה, הסיר הלחץ שלי מגיע עם רשת קטנה למניעת מגע עם התחתית. להוסיף קצת מים, בדרך כלל זה בערך 0.5 ליטר לפינט וחצי בשבילי. כשאתם סוגרים את המכסה, חשוב לוודא שהפתחים בסיר הלחץ מתאימים כראוי לתוכן ושהם לא נחסמים בשום צורה. אפשר לחזור לבדוק שוב כדי לוודא שהשקיות לא נתפסות מתחת. המכסה, כי זה יכול לחסוך לך קצת צער. זה יכול למנוע אטימה טובה. סיר הלחץ החשמלי הזול יותר שאני משתמש בו מגיע רק ל-10 או 11 פאונד לכל אינץ' רבוע של לחץ, מה שאומר שנצטרך לבשל אותו במשך זמן רב.
הזמן הדרוש לחיטוי תלוי במידת הלחץ שמצויה בסיר הלחץ שאתם משתמשים. אם סיר הלחץ שלך יכול להשיג לחץ של 15 סאי, עליך לבשל לפחות 2.5 ואולי עוד 30 דקות כדי לאפשר לחום לחדור למרכז מסת הפטריות שלך. חשוב לזכור שאין לתרגם מילים של שמות עצם. אם סיר הלחץ שלך עולה ללחץ של 10 עד 11 סאי, זה פאונדים לכל אינץ' מרובע, אז עליך לבשל לפחות 10 שעות כדי להשיג סטריליזציה. קיריים יהיו יעילות יותר בעניין זה. יש הרבה סירי לחץ נהדרים לקיריים ופחיות לחץ שמגיעים ל-15 פאונד לאינץ מרובע, מה שאומר שזמן הבישול שלך למעשה מתקצר מאוד. במשקל של 10 עד 11 פאונד לסנטימטר מרובע, אצטרך לבשל כ10 שעות כדי להשיג עיקור מלא בתבואה ובנסורת שלי. עם תנור נוסף שמגיע ל-15 פאונד לאינץ' מרובע, זה יכול לקחת רק 2.5. בהערכת הזמן שלך, כדאי לתת עוד כף מינוס 30 דקות נוספות לכלי הלחץ להתחמם עד שיהיה בלחץ מלא, כדי להבטיח שהסטריליזציה תושלם באופן מלא. כמה שעות לאחר מכן, המתינו עד שתכולת סיר הלחץ תתקרר לפני שתנסו להיכנס ולקחת את מה שזה עתה בישלתם. תחתית הבלוקים הללו תהיה רטובה, לכן וודאו שאתם משתמשים במשטח שלא יהיה נזק מים. כדי לבדוק אם מצע הפטריות שלכם מעוקר ב100%, המתינו 3 שבועות לבלוק אחד לנוח ללא הפרעה על המדף. אם עובש מופיע במהלך תקופה זו, המצע לא עוקר בתחילה. אל תוסיפו מידע נוסף שלא נזכר בטקסט באנגלית. כל שלב בגידול הפטריות שלך עשוי להיבדק כך בזמן. בסדר, בואו נתחיל. נצטרך אטם חום לשלב הבא של התהליך הזה. במקרה זה, אני משתמש באטם חום של Impact Corporation, דגם IPK 305H. אלמנט חום של 3 עד 5 מילימטר אידיאלי לעבודה זו. אלמנטים דקים יותר עובדים גם. הדבר הראשון שאנחנו הולכים לעשות הוא להסיר את סיכת הכביסה, לגלגל את הכפל על הצוואר של השקית עד הקיפול האחרון. אני בדרך כלל לא חושפת את הקיפול האחרון, אני פשוט מגלגלת אותו מספיק רחוק ואז ממשיכה ומהדקת אותו. יש לאטום למשך 10 שניות בלחץ חזק. שחררו למשך מספר שניות. בסדר, זו סצנת אטימת חום 1, טייק 1 ואקשן. עם הסגירה של אטם החום, פתאום יש פליטת חום וחשמל שעוברת דרך החימום ומתקתכת מיד את הפלסטיק של השקית, יוצרת אטימה מוחלטת. חותם מספר 1. חתך. מצוין. עבודה טובה, זו הייתה חותמת ראשונה מצוינת. עכשיו נחזור ונעשה את זה שוב עוד פעמיים. אנחנו יכולים להתרחק בשלב הזה ולגדל פטריות עם מה שיש לנו. הבעיה היא שחלק מהמניפולציות שאנחנו הולכים לעשות על השקיות יהיו קשות על האטם. אנחנו לא רוצים לגרום לו להתפוצץ, אנחנו רוצים לוודא שיש לנו שקית אטומה כראוי, ולכן אנחנו הולכים לעשות את זה עוד פעמיים בזהירות. אחרי הנקודה הזאת, נהיה טובים ללכת. מוכנים לצלול חזרה פנימה. פעולה. שוב, פיצוץ של חום וחשמל. אנו לוחצים בחוזקה על אטם החום, ומוודאים לחץ טוב על הריתוך. ואז אחרי 10 שניות, לשחרר. חתך. אוקיי, אחלה עבודה על החותם השני. כמו בפעם הקודמת, נותנים לו פיצוץ של 8 עד 10 שניות של חום, ומבצעים את האטום בצורה טובה. אנחנו הולכים לעשות את זה עוד פעם אחת. נתנו לזה להתקרר לכמה שניות, עכשיו אנחנו הולכים לחזור לעבוד. מוכן, פעולה. איתום החום נראה מעט איטי כי הוא די חסר תנועה, אבל חשוב לעשות את זה נכון ולהבין בדיוק מה קורה כאן. חתך. עבודה מצוינת. שקית האטימה אטומה כעת לחלוטין. הוא צריך להיות מסוגל לעמוד לכל המניפולציות שאנחנו עומדים לזרוק עליו. עכשיו, חשוב לוודא שאתה בודק את אטם השקית שלך מעת לעת, במיוחד כאשר אתה מתחיל את העבודה הזו, כדי לוודא שלא תפוצץ את האטם עם התנועות החזקות שלך במהלך העבודה. אין להוסיף מידע נוסף שלא נזכר בטקסט האנגלי, לכן תקפדו לבדוק את האטם, ואם יש בעיה עם האטם, תמיד תוכלו להשתמש שוב במכונת האיתום לאיתום נוסף. נתחיל בחלק העליון של השקית. כשהשקית מונחת על משטח חלק ושטוח, נתחיל לדחוף בעדינות את התכולה ולערבב אותה יחד.
נצטרך להיות זהירים, אנחנו לא מנסים לגרום לתיק להתפורר. הוא קצת יותר גמיש כשהוא חם מיד לאחר החימום. אם הוא קר, דפנות השקית עשויות להיות קצת יותר שבירות ומועדות לפצוע. לפני שנמשיך הלאה, יש כמה אלמנטים בתיק גידול הפטריות שכדאי להכיר. בראש ובראשונה, תיקון המסנן. המסננת היא זו שמאפשרת לפטריות לגדול בקלות כי היא מאפשרת לפחמן דו-חמצני לצאת ולחמצן להיכנס לשקית. פטריות נושמות בדיוק כמונו, וללא חמצן כזה, הן לא יוכלו לפרוח. תכונה כל כך חשובה, וזה הדין. כשאתם עובדים עם התיק, נסו לוודא שלעולם לא תיגעו בו בצורה כבדה כלשהי. אל תלחצו עליו, פשוט תנועו סביבו ותתעלמו ממנו. ושנית, בתחתית השקית יש לנו את הגוסטים. עכשיו הגוסטים הם שמאפשרים לחתיכת הפלסטיק השטוחה והחלולה הזו להיווצר לצינור אמיתי. ובכן, נקודת התורפה של השקית היא בגוסטים. לכן, כאשר השקית יוצאת מהקיריים, וודאו שאתם לא סוחטים בצורה חזקה כזו שתחופף את השקעים עד כדי נסדקים ומושכים אוויר. אנחנו תמיד רוצים לנסות להיות עדינים. אנחנו עובדים בעדינות למעלה לקראת סוף השקית, ואנחנו מושכים בעדינות את המצע מהאזור הזה ומרסקים אותו קצת. אבל מה שאנחנו לא עושים זה לא ללחוץ חזק ולפגוע בציפויים כי זה יגרום לדליפה ויאפשר לזיהום להיכנס ולגדול. זכרו, הימנעו ממדבקת המסנן כשאתם מבצעים מניפולציה על השקית וודאו שאתם מרסקים בעדינות את תכולתה בזמן שאתם מערבבים אותה. כשאתם עושים את דרככם לתחתית השקית לאחר שהפכתם אותה, המטרה היא לערבב את התכולה. גם בתחתית התיק. אז וודאו שאתם מרסקים את זה ומאפשרים לתוכן ליפול ולהצטרף למסה העיקרית של מצע הפטריות. אני אוהבת לעבוד בעדינות סביב אזורי הכפלים כדי לוודא שגם הדברים שם מתערבבים. ואז, כשאני מסיימת לערבב היטב, אני הופכת אותו בחזרה ומורידה שוב את מצע הפטריה. על ידי לחיצה דרך השקית ואילוף שלה למטה ועבודה למטה כפי שאתה רואה, אתה יכול לקבל את המצע בחזרה לתחתית השקית שוב. אנחנו לא נשאיר אף אחד מהמצע הרטוב הזה נוגע בפילטר כי אם נעשה זאת, אנחנו מסתכנים בכך שהלחות תחדור את תלאי המסנן ותאפשר לעובש לצמוח עליו. לכן אנו מקפידים תמיד להרחיק את תלאי המסנן מהמצע הרטוב לצורך אחסון. עכשיו אנחנו הולכים להתקדם קצת מהר יותר בקטע הבא, כי, ובכן, צפייה בדברים האלה יכולה להיות מעט משעממת. אני אטם את השקיעות האלה פעמיים בשביל המהירות, ובכל זאת, אתה צריך ללכת עם 3 חותמות מלאות. הנה עוד דרך לפרק תיק. גלגלו אותו קדימה ואחורה ולחצו עליו בעדינות כנגד המשטח שעליו אתם עובדים. בואו, תראו אותי הולך. זה אף פעם לא כל כך מהיר בחיים האמיתיים. אני משתמשת בתיקים בכמה גדלים שונים ובכמה סוגים שונים כדי שנוכל לראות בדיוק איך לעבוד עם כל אחד מהם. יש לי שקיות גידול פטריות קטנות, בינוניות וגדולות. כולם גדלים רגילים זמינים מהרבה קמעונאים מקוונים. ואנחנו פשוט עושים את דרכנו עד לתחתית השקית, מנקים את תכולת הקליפות בעדינות, מערבבים אותן ואז מאלפים הכל שוב למטה.
הנה לך. תראה, זה אמור לקחת לך רק 10 שניות. סתם צוחק. עכשיו אנחנו מתקדמים מהר אבל נותנים 10 שניות לכל חותם. 10 שניות לאטום אותו ואז להרים אותו לכמה שניות כדי לאפשר לו להתקרר ואז 10 שניות נוספות לאטום. ואפילו עבור תיק גדול זה, הרעיון זהה. אנחנו פשוט עובדים על זה, מרסקים ומערבבים בעדינות את התוכן בלי להגמיש או להלחיץ את הכוסות. ואנחנו נמנעים מתיקון המסנן. אנחנו הולכים לפנות את תחתית השקית ולערבב שם את התכולה. טוב שיש לנו חותם טוב על השקית הזאת, ואז נמשיך ונדחס את התוכן חזרה, ושוב נמנע מלגעת במסנן. בסדר, בואו נסתכל על הכלים הדרושים לחיסוני פטריות. מגבת נייר. מספריים, קבל חדים טובים. סמן קבוע, קבל אחד טוב שכותב על כל דבר. איזופרופיל אלכוהול, אבל איזה סוג לקנות? יש להם 2 בחנות. קבל את אלכוהול איזופרופיל במגע 70% אם תוכל, או פשוט אוסף מעט מים לאלכוהול במגע 91% שלך כדי להפחית את הרמת האלכוהול. קפה. ספוג, טוב, נקי, חדש. זה אולי לא נראה לך כמו ספוג, אלה ספוגים. קיבלתי אותם בחבילת ערכים כך שהם יראו כמו קלפים או משהו. הנה, רואים, זה ספוג. השתמשו רק ב-70% אלכוהול כדי להחזיר לחות לספוגים. קלטת, אני משתמשת בסרט ברזנט כי הוא כל כך דביק. צמחייה של מקליום בתוך נוזל. לאנשים רבים אין את זה בסביבה שלהם. זה זמין ממקומות רבים באינטרנט. זה קל לעבוד איתו ואפשר להרחיב כמויות קטנות של מיצוי תרבית נוזלית לכמויות גדולות. צנצנות תרבית נוזליות אלה יכולות לגדל כל סוג של פטריה שתכניסו לשם. הם זמינים גם באינטרנט מהרבה מוכרים שונים. הרעיון הוא, בעצם, שאתה לוקח את מזרק התרבית הנוזלית שלך שאתה מקבל באינטרנט שיש בו קצת תפטיר. אתה מזריק אותו לתוך פתח ההזרקה באמצעות הטכניקה הסטרילית שלנו. בעצם, אתה צופה בצמח המיצים לגדול בתוך הצנצנת ואז הוא מתרחב מאות פעמים כדי להגיע לתוצאה הסופית. למשל, יש מולי צנצנת רעמת אריה. אני יכול לטפח צדפה ורודה היום. יש לנו קצת צדפה כחולה ושיטקי. ויש לי עוד הרבה על המדף. שימוש בצנצנות תרבית נוזלית הוא דרך נהדרת לתחזק ספרייה פטרייתית משלכם של זנים שונים שרק מחכים שתשתמשו בהם בצנצנות על המדף שלכם. טיפי מזרק. הקפד לחפש 16 או 18 קצוות מזרק מד. זה מספיק רחב כדי לאפשר לפטריה לעבור. כדאי להשתמש בטיפים לנעילת לורם כיוון שהם מאובטחים ומספקים את הצורך להבטיח שקצות המזרק יהיו מחוברים בצורה מאובטחת. קצות המזרק סטריליים מחוץ לקופסה עד לפתיחתם. אתה רוצה לוודא שאתה משתמש 16 או 18 קצוות מזרק מד אשר רחב מספיק כדי להעביר את הפטריה דרך. אני מחפשת מנעול פיתוי על המזרקים שלי ועל קצות המזרקים שלי. הם מאוד חדים, אל תחטטו בעצמכם.
זה כנראה זמן טוב לדבר על כמה גדול של כלי זה. זהו הכלי הכי חשוב שלך. זה כמו עיפרון לציור כשמדובר במיצים. אם מעולם לא השתמשת מזרק לפני, זה יכול להיראות קצת מאיים בהתחלה. הטיפ עדיין חד, אבל אין צורך לדאוג כשאתם נזהרים. המזרק הוא כלי רב עוצמה ליצירה המאפשר לנו לגדל כמה פטריות מדהימות למדי. אני אראה לך איך להשתמש באחד מזרקים אלה כדי לחסן בלוק פטריות. אפשר לגדל משריצי פטריות כמעט מכל מין שתרצו. הוא יגדל כדי ליישב את החומר שלכם בסביבה מעוקרת, אבל כדי לייצר פטריות ישירות מהבלוק כמו שאנחנו רוצים לעשות, תצטרכו לבחור זן שידוע שהוא מניב פירות ישירות מעץ בסביבתו הטבעית. אתה רוצה להתחיל בכך שתשיג לעצמך כמה אורחים של קלטת. נצטרך את הקלטת כדי לחסות את אתרי ההזרקה שאנחנו הולכים לייצר בתיק. אני אוהב להתחיל בהדבקת רצועות לאורך השולחן כדי לעזור לי לחתוך אותו, ואז לחתוך את הרצועות לריבועים קטנים, והריבועים הקטנים יהיו מה שנשתמש בו כדי לחסות את החורים. האצתי את זה קצת. נתחיל בהכנת ספוג טרי ונקי. אנחנו הולכים לחתוך את זה ישירות לתוך ספל הקפה. ואנחנו נדחב את השאר בצד ונשמור אותו נקי לשימוש מאוחר יותר. בסדר, אנחנו הולכים לקחת את 70% האיזופרופיל אלכוהול שלנו ולשפוך בתוכו בערך אינץ' של אלכוהול כמו שצוין באנגלית. ואנחנו נתכונן להמשיך ולשטוף את חלקי המזרק שלנו. עכשיו הם כבר סטריליים, אנחנו לא באמת צריכים לשטוף אותם, אבל אני מוצא שמה שזה עוזר הוא כאשר אתה מחזיר את הבוכנה למקומה בתוך המזרק, מעט אלכוהול יעזור למנוע מזהמים להיכנס למזרק במקרה של כוח. הזרקות או משיכות של תפטיר תרבית נוזלית גורמות לכל המזהמים להיכנס דרך אטם הגומי. נכין את קצה המזרק שלנו, נשטוף אותו מהר באלכוהול ואותו הדבר עם התוף של המזרק ואז ננעל את אלה במקום עם מנעול הפיתוי. עכשיו נדקור את הספוג הקטן שלנו ונחכה שיספוג את התרכובת, ואז נמשיך לשלב הבא. אז מה בעצם הספוג הזה עושה לנו? זה לא מעיף שום פטריה, זה לא מעיף שום עובש, כל מה שזה עושה זה לעזור להרחיק אותם. תראו, בלעדיו, הזריקות שלנו היו מוצפות על ידי עובש הסביבה על פני השטח של השקית או האוויר סביבו, וכל מה שאנחנו עושים היה נהרס על ידי נבג אחד. אבל עם הספוג הזה במקום, הוא למעשה מספק מחסום מגן שבו אתה יכול למשוך את המחט שלך לפני ואחרי הזרקות, לשמור אותו נקי לחלוטין וללא מזהמים כל עוד האלכוהול שלך נשאר נקי. נתחיל בכך שנחטוף חלק מהתפטיר הנוזלי שלנו מצנצנת. ננקה את פתח ההזרקה ונמשיך לבצע נסיגה. לפעמים עליך לעבוד על התנגדות כדי להוציא את המיציליום מהפורט הכניסה. התפטיר נוטה להתגבש באופן טבעי, אבל לתת לו כמה מערבולות בדרך כלל שובר אותו מספיק כדי לתפוס זריקה ממנו. ניתן להשתמש גם במוט ערבוב. חטיפי בוחש מעבדה נמכרים באינטרנט ואפשר להשתמש במערבל מגנטי מתחתיו, אבל זה יעלה לכם קצת כסף ואני נוטה ללכת לסוג של לואו-טק, אז אני מפעיל את שלי בלי הבוחש ואני פשוט נותן לצנצנות שלי מערבולת מדי פעם כדי להתפרק. התפטיר. בסדר, עכשיו כשיש לנו את מזרק התרבית הנוזלית שלנו מוכן, אנחנו הולכים לנקות את פתח ההזרקה שלנו שנמצא על השקית הזו, שימושי מאוד.
נסחוט חלק מהאלכוהול לפני שנתחיל ואז ננעץ את המחט פנימה ונבצע את הזריקה. אנחנו מושכים את המחט לתוך גוש הספוג ואנחנו מושכים אותה משם. פתח החיסון נסגר לאחר שהמחט עוזבת והוא מגן עליה מפני כל דבר שיכול להיכנס. ואנחנו פשוט נערבב את השקית, נפזר חלק מהתרבות הנוזלית בפנים ונציב את זה בצד. בסדר, מה הלאה? אל תשכחו לסמן מה באמת הכנסתם לכל תיק. אני אוהב לכתוב את שם המין ולאחר מכן את תאריך החיסון שלו כדי שאוכל לעקוב אחר מה שאני עושה. אוקיי, בואו נתכונן לזריקה נוספת. נתחיל לנקות קצת את המזרק שלנו. ראשית אני הולך לזרוק את האלכוהול שבו השתמשנו לאחר השטיפה של המזרק ואז אנחנו הולכים לקבל אלכוהול טרי חדש. שמירה על טריות האלכוהול היא המפתח למניעת מזהמים. בסדר, אני הולך לשטוף קצת ולהעיף את האלכוהול המשמש לשטיפה על הצד שבו יש ביוב רצפה. זה היה די שימושי בשבילי. אתה יכול לבחור להשתמש בדלי או קטנה כדי לראות את האלכוהול שלך פנימה. ייתכן שתרצה אפילו לעשות בו שימוש חוזר עבור פרויקטים אחרים. בסדר, אנחנו הולכים לנגב את פתח ההזרקה שלנו בצנצנת שלנו ונעשה נסיגה נוספת. הפעם אנחנו משתמשים ברעמת האריה. על ידי שטיפת המזרק שלנו מספר פעמים בין שימושים אנו יכולים להשתמש בו עבור סוגים שונים של פטריה ללא זיהום צולב. נמשיך ונשיג לעצמנו מנה נוספת של תפטיר תרבית נוזלית ואנחנו פשוט מחזירים בעדינות את הבוכנה. שמירה על קנה המזרק ישר בלי לחבץ אותו בכוח כדי למנוע עיוות. הנה אנחנו הולכים, יש לנו מזרק מלא טוב לשימוש. בואו נעשה עוד כמה חיסונים. בסדר, נתחיל, אבל חכו רגע, זה לא מכיל פתח חיסון. ובכן זה בסדר, למעשה עשיתי את זה בכוונה, כמובן. בואו נמשיך ונבחן איך לחסן שקיות שאין עליהן יציאות חיסון. זה יחסוך לך כסף בטווח הארוך מכיוון ששקיות אלה עולות פי 2 יותר כשיש עליהן יציאות הזרקה. יציאות הזרקה הן תכונה נחמדה שיש, אל תבינו אותי לא נכון, והן עשויות אפילו להאיץ את העבודה שלכם קצת. אבל הם כן עולים פי 2 עבור התכונה הזו, בעוד שלעשות את זה בדרך שאנחנו עומדים לעשות את זה יעלה הרבה פחות. אז אנחנו הולכים להשתמש בטייפ שלנו ואנחנו הולכים להדביק מעל אתר ההזרקה שלנו. אז קודם כל אנחנו הולכים לנקות את השקית ישירות במקום שבו אנחנו הולכים לבצע את ההזרקה. נכין את הטייפ שלנו, נדחוף את קצה הספוג שלנו ישר אל המשטח וניתן לו לשחות לפני שנתחיל לשחרר עודפי אלכוהול, זה מאוד חשוב. לאחר מכן, קדימה לצלול את קצה המחט שלך פנימה. ברגע שהוא במקומו, תן לו זריקה. לאחר שתסיים משוך את קצה המחט והחלק את גוש הספוג כלפי מטה, תוך כדי הזזת הסרט למטה באותו זמן והצמדתו לשקית. אני אוהב לבחור נקודת הזרקה בחלק העליון של השקית שבה הסרט לעולם לא ייגע במצע. גיליתי שיכולים להיות מזהמים בתוך הקלטת עצמה ועדיף למנוע מהקלטת לגעת במצע. כך שאחרי שהרבבנו את זה קצת, שזה בעצם אופציונלי, נדחס את התערובת בחזרה ואז אנחנו מוכנים לזרוק שוב. אז נזרק את זה מהר יותר. נמשיך ונשתמש באותה שיטה. נקו את השקית, הדביקו אותה למקומה, הניחו עליה את הספוג ואז ביצעו את ההזרקה. עם זאת, הקפד לסחוט את הספוג ממש לפני שאתה מבצע את הזריקה.
זה משחרר עודף אלכוהול, ואתה לא רוצה שעודף אלכוהול זה ייכנס לתוך החור של ההזרקה בטעות. זה יכול להיות הגורם לזיהום רב. אנשים חושבים לפעמים כי אלכוהול יהרוג את נפגעי הבר שגורמים לבעיות. זה לא. מה שהוא יכול לעשות הוא להעביר את נפגעי הבר כי הוא לא ממית אותם ישירות. אז זה יכול להיות נוזל מזהם. לאחר שיצרנו את ערכת הפטריות שלנו, כדי לאחסן אותה כל שעלינו לעשות הוא להניח אותה על המדף. זה לא דורש שום לחות מיוחדת, אוורור או טיפול מיוחד מלבד לוודא שהפטריה לא מתגנבת דרך מדבקת המסנן. פרי בלוק עם פטריות שלך. גוש רעמת האריה הזה כמעט מוכן לפרי. כפי שאתם יכולים לראות, היא רק באמצע הדרך מאוכלסת עכשיו, אבל בשל האופי האגרסיבי של רעמת האריה, היא למעשה מוכנה להתחיל להניב פרי עוד לפני שהיא משלימה את ההתיישבות. לפעמים אני אוהבת לגדל אותם בתוך השקית ולתת להם זמן להבשיל, של השקית שתיפתח לחלוטין והפטריה פשוט תגדל ותדחוף את החלק העליון של השקית פתוח. עם זאת, עליכם לוודא שהפטריה לא צומחת החוצה דרך מדבקת הפילטר מכיוון שברגע שזה קורה הפטריה יכולה למעשה להתייבש ויש לה נטייה להכניס מעט עובש בחזרה לשקית. אז למרות שזה נהדר לגדל פטריות בתוך השקית, נסו לוודא שהן לא גדלות דרך מדבקת הפילטר. על מנת להניב פרי רעמת אריה זו כלפי חוץ. אני בטח אתן לזה להתיישב עוד קצת, אולי עד שזה יגיע בערך לכאן. לאחר מכן קפלו את החלק העליון כלפי מטה, נגבו את השקית, חתכו שם כ5 סנטימטרים, ואז הניחו אותה במקום לח. הפטריה תפעיל חושים לאוויר ולחות ובעוד מספר ימים תתחיל להניב פירות. רעמת האריה בדרך כלל תיקח בערך 4 עד 6 ימים כדי להציג תגובה אמיתית לתנאים החדשים לאחר יצירת החריץ. תוכלו לראות אותו פורה באופן גלוי לאחר נקודה זו. לפטריות עצמן לוקח כשבועיים להיווצר באופן מלא. הכנת חומר שכבת מעטפת. חומר מעטפת הוא שכבת חומר לא מזין שמתווספת לחלק העליון של חלקת פטריות ברגע שהיא כבר מיושבת. זה נדרש עבור כמה מיני פטריות כמו צדפות המלך או פטריות כובע יין, ופטריות אחרות כגון נמיקו או ארמונים פשוט נראה מעדיפים את זה ולעשות טוב יותר כאשר יש להם אחד. בשביל זה ולעשות טוב יותר כשיש להם אחד. אני אוהב להשתמש בשילוב של 50% ורמיקולית ו50% אדמת טיפול כדי לבצע את העבודה הזו. תכנים אלה, שאינם מזינים במהותם, נהדרים בשמירה על לחות, והם נקבוביים ומעבררים מספיק כדי לאפשר לפטריית הפטריות לגדול לתוך המעטפת ואז להנביט פטריות. אתה הולך להוסיף קצת יותר מ-60% מים? החומרים היבשים האלה יבשים מאוד ולמעשה מעט קשיים בספיגת המים, כלומר הם לא סופגים מים בקלות. אני אוהבת להוסיף מים קצת בכל פעם. תנו להם ערבוב בשקית, נערו אותם, מעכו אותם דרך דופנות השקית, ואז הוסיפו עוד מים ועשו זאת שוב. ואז לבדוק כדי לוודא שאין מים יוצאים כשאתה מרים אותם, אלא אם כן אתה סוחט אותם ונותן להם סחיטה ממש חזקה. אם אי פעם תגלו שהמעטפת שלכם רטובה מדי אחרי שאתם מבשלים אותה, תמיד תוכלו להפוך קצת את השקית ולסחוט אותה ולאפשר לחלק מהמים להיגמר לפני שתניחו אותה על גבי המארז. ברגע ששכבת המעטפת שלנו מוכנה, יהיה צורך לפסוח אותה. בהתאם לשימוש שלך, סביר להניח שתצטרך לעשות קצת פסטוריזציה. אם אתם משתמשים בשקית ניילון, תצטרכו לבצע קצת פסטוריזציה. תרצו לוודא שהשקית יבשה ושיש לכם מספיק לחות כדי לבצע את הפסטוריזציה. אתה לא רוצה להגזים. אתה רוצה לוודא שיש לך מספיק לחות כדי לעשות את הפסטוריזציה. ברגע ששכבת המעטפת שלנו מוכנה, יהיה צורך לפסוח אותה. בהתאם לשימוש שלכם, עבור רוב המינים, כולל צדפות המלך ונמקוס, ופטריות ארמונים, תרצו להמשיך ולפסטר את המצע שלכם כדי למנוע תחרות מיקרוביאלית נגד הפטריות שלכם. עם זאת, עבור מינים מסוימים, בעיקר פטריות כובע יין וסטרפריה המלך, תרצה להשאיר את התת-סטרטרט לא מפוסטר.
פטריות כובע יין פשוט מעדיפות לשמור על הסביבה המיקרוביאלית וזה עוזר להן לעורר את הפרי. הפסטור של חומר המעטפת שלנו מיועד להרוג עובש, אבל מאפשר לכמה מינים עמידים לחום של חיידקים לחיות לאחר התהליך של בישול. חיידקים קשוחים אלה מספקים הגנה מפני זיהום מעובש במעטפת. כדי לפסטר את חומר המארז, בישלו אותו בסיר הלחץ שלכם למשך שליש מהזמן שהייתם משתמשים לסטריליזציה. גוש רעמת האריה הזה נחתך לפני כ4 או 5 ימים. עכשיו, כפי שאתם יכולים לראות, הוא כבר מקבל את התגובה של מיצוק התפטיר ממש סביב אזור החתך, מתכונן לפרי. בעוד כמה ימים, כנראה כשבועיים בסך הכל, זה יתחיל להתפתח ולהניב פירות. עכשיו, כעבור כמה שבועות, יש לנו פטריות נהדרות שצומחות מהחלק העליון והצדדים של הבלוק, ונראה שהן מוכנות לקטוף. חלקם, אני הייתי ממשיך וממתין עוד קצת עד שהם יוצרים שיני מפל בודדות. זה סימן לבגרות. עם זאת, ודא שזה נחמד ולבן כשאתה בוחר אותם. אל תתנו להם להצהיב. מיני צדפות יפיקו פרי מחתך בשקית, למעט צדפת המלך, שבדרך כלל צריכה להיות בעלת מעטפת. רוב מיני הצדפות, אתה יכול פשוט לעשות חתך בשקית מושבה, ולאחר כ3 או 4 ימים, אתה רואה תגובת סיכה חזקה, ולאחר מכן אתה רואה פטריות מדהימות יוצאות. שמרו על לחות של כ85% לגידול אידיאלי. לגבי שיטאקי, תרצו לוודא שאתם מסירים את רוב השקית כדי לאפשר לה לגדול, אבל תרצו לוודא שאתם מרססים אותה כמה פעמים ביום בזמן שהיא גדלה, מה שבאמת עוזר לה לא להתייבש בגלל המשטח המוגבר. כדאי לשים לב שלא להוסיף מידע נוסף שלא נזכר בטקסט האנגלי. אזור. אתה יכול פשוט לבחור אותם אחד בכל פעם. ברגע שהם מסיימים, הם יכולים פשוט להניב פירות שוב. לכן, אתם רוצים לוודא שערכת השיטאקי שלכם נעימה ושחומה בכל מקום, ושיעברו בערך 10 עד 12 שבועות לפני שאתם מנסים להניב פירות, או שאתם עלולים לסיים עם פרי חלקי. בדרך כלל, רק החלקים החומים של שיטאקי יפיקו יפה. פטריות שיטאקי גדלות בצורה הטובה ביותר כאשר מאפשרים לגוש להתיישב מבלי לזוז או לגעת בשקיות. בסביבה טבעית, שיטאקי מגורה לפרי עם פטריות כאשר הוא מרגיש שהעץ המארח נפל. כאשר נגעים בקוביות שיטאקי, זה עשוי לגרום להפריח, אולי לפני שהמשטח הוא לחום לחלוטין ובוגר לגמרי. הנה גידול פטריית רישי. עבור פטריות רישי, בעצם להיות מוכן לחכות. להתפתחות פטריית רישי לוקח זמן רב במיוחד. תן לפטריה להתחיל להתפתח בתוך השקית, ואז לחתוך את החלק העליון לפתיחה מבלי לגלגל אותו למטה. הם יגדלו לקראת הפתיחה. פטריות רישי מתחילות להתפתח בחלק העליון של השקית האטומה לאחר הקולוניזציה. כאשר האצבעות הבודדות שלהם באורך של לפחות 1 עד 2 אינץ' פותחות את החלק העליון של השקית, הן יגדלו עד שהן מעל החלק העליון של השקית, ואז ישתתחו לצורה קלאסית בתגובה לשינויים בכמות החמצן הזמינה מחוץ לתיק. לבלוקי הפטריות יש כמות קטנה של עמידות טבעית לנפגעי עובש באזור הגידול לאחר חתיכת השקית. אנו משתמשים בעיקר בשליטה שלנו על גורמים כגון לחות, חילופי אוויר, זרימת אוויר והיגיינה כדי לצמצם את המראה שלו. אי אפשר למנוע את הופעת העובש לחלוטין, אבל אנחנו יכולים להימנע ממנו מספיק זמן כדי לקבל פטריות טובות, ולאחר מכן לקחת צעדי התאוששות מפני העובש כדי להיפטר ממנו מספיק זמן כדי לקבל עוד פטריות. כמובן, זה עשוי לעזור לנו לשלוט בעובש אם היה לנו קצת יותר אור שמש באזור, כי לקרינת UVC יש באופן טבעי תכונות קוטלות חיידקים, אבל אנחנו עושים את זה למטה במרתף, אז עלינו להתאים למה שיש לנו. רמת הלחות שתגדירו בחדר שלכם צריכה להיות תלויה במינים שתבחרו לגדל. כרגע אני מגדל בעיקר רישי ורעמת אריה, אז הלחות חזרה ל-75%. כמות מופחתת של לחות מאפשרת לנו להימנע מזיהום רב מנפגעי עובש סביבתי. אם זה היה שיטאקי או צדפה, כנראה שהייתי מחייג את זה עד 85%. הרבה אנשים אומרים שצדפות נהנות מיותר לחות, והם כן, אבל כשאתה מעלה את רמות הלחות שלך מעל 85% בערך. אני מוצא שאתה ממש מפלרטט עם זיהום עובש בשלב זה. בתא התסיסה שלי אני מנסה לשאוף ל6 עד 8 החלפות אוויר בשעה. כרגע, אני לא מגדל שום מיני צדפות שהם קצת יותר רגישים לחילופי אוויר, אז כנראה שיש לי יותר כמו 5 או 6 חילופי אוויר בשעה.
כרגע אני מגדל רעמת אריה ורישי, והם מגיבים בצורה ממש הגונה לתנאי חמצן נמוכים יותר. כל עוד עדיין נוח לנשום כאן, זה די בסדר. אם הייתי מגדל צדפות, כנראה שהייתי רוצה לשאוף ל5 או 6 החלפות אוויר בשעה, כי הן רגישות יותר לדברים מהסוג הזה. הצדפות שלכם יכולות להסתיים כאשרן וקצרות, והן יכולות להיות אפורות ולא צפופות ומוצקות כמו שצריך. אז למרות שהן יהיו צדפות משובחות בכל מקרה, אני בהחלט רוצה לכוון ליותר חמצן באזור אם אני מתכוון לגדל זן צדפות. עכשיו, אני לא ממדד את כמות החמצן שנכנס ויוצא. היה לי חיישן פחמן דו-חמצני כאן במשך זמן מה. אבל בכנות, כשיש לך את זה מוגדר למקום שבו הצדפות נראות נחמדות, זה באמת מה שצריך לדאוג לו. במרחב גידול קטן יותר, תוכלו לקבוע בעצמכם די מהר אם יש מספיק זרימת חמצן נכונה במרחב שלכם. פטריות הצדפות שלך פשוט יגידו לך. אם הן ארוכות ודקות, עליכם להוסיף קצת יותר חמצן שנכנס או ליהנות מצדפות ארוכות ודקות כפי שהן. ואם תספקו תחלופת אוויר לחה יותר, תקבלו אשכולי פטמיות צפופים, מוצקים ועבים יותר. אני משתמש במאווררים הממוקמים סביב חלל הגידול שלי כדי לספק זרימת אוויר טובה בתוך החדר. החלפת האוויר מביאה הרבה חמצן, אבל עדיין צריך שהוא יסתובב בחדר כדי להגיע לכל הפטריות ולכל הבלוקים השונים לצמיחה. אז אני מציב מאווררים ממש במסלול שלי, כדי למנוע נשיפה ישירות על הפטריות. הסעה כל כך טובה ללא זרימת אוויר ישירה המייבשת אותם. עכשיו בחלל קטן יותר, כמובן, עבור תחביב לגדול, יש לך כנראה קופסה קטנה בתוך חדר. מה שאתה רוצה לנסות לספק הוא הסעה טובה בתוך החדר עצמו. אולי להפעיל מאוורר עדין, זרימת אוויר עדינה העוברת סביב החדר מבלי לנשוב ישירות על הגידול. הסיבוב האווירי יספק כמות טובה של חמצן גם בהיעדר חילופי אוויר. אם יש לכם גידול קטן בחדר גדול יותר, החלפת האוויר הופכת לפחות מדאיגה. הנה גוש פטריות צדפה לבנות שגדל בתנאים לא היגייניים. לראות איך זה משפיע על הצמיחה. גוש הצדפות הזה הפיק כמה פטריות עם מראה עצוב שהיו מעט גיבשושות ומוזרות. יש לי חדר פרידי גדול למרתף. זה בגודל 22x7 ומצופה בפלסטיק בפנים ובמסגרת עץ בחוץ. אז אני דווקא אוהבת להשתמש בכרית שלי מבפנים. אני אוהב להשתמש בכרית שלי מבחוץ. אני אוהבת להשתמש בכרית שלי מבפנים. אני אוהב להשתמש בכרית שלי בפנים. אני משתמש עם סירי גינה כדי לנקות את הקירות מזמן כשמו הכל טרי. ואז מדי פעם, כשאני לא מגדל דברים, יש עם חולל אוזן חשמלי. האוזון בפועל עוזר להפחית את העובש, החיידקים והפטריות הברות וכו'. עכשיו, אם אין לכם חלל גדול, מה שאתם רוצים לעשות בדרך כלל זה לנקות עם תמיסת מי חומץ או אולי גם קצת סבון כלים שם. זה יאפשר לך להסיר את הזוהמה וחומץ ולמעשה טוב מאוד בהוצאת מתחרים פריים. לפטריות שלך. ואקונומיקה לעומת זאת לא. הרבה סוגים שונים של עובש ומה לא יעבור ישר דרך זה. אתם רוצים לוודא שאתם משתמשים בחומץ כדי לנקות את החללים שלכם. תחזוקת בלוק פטריות. כאן יש לנו פטריה שהיא קצת מטפסת. נצטרך לשים לזה סוף. אם תסתכלו כאן, תראו שהפטריה מתחילה לזחול בדופנות השקית וזה לא טוב כי אם היא תגיע למדבקה של הפילטר, אז בשלב הזה היא תעבור והיא תאפשר לעובש לחדור. אז מה אנחנו הולכים? אנחנו הולכים לשים לזה סוף. אנחנו למעשה הולכים למנוע מהפטריות לזרום לתוך השקית בלי לפתוח אותה. אנחנו הולכים להניח אותו בחזרה על גבי הבלוק. אז זה סוג של הליך גס, אבל בעצם מה שאתה הולך לעשות זה לפזר את הזיזים החוצה ואז פשוט לנגב ולגרור את השקית עצמה מעל החלק העליון של גוש הפטריות והפטריה תעבור מהקירות של השקית וו. ילך על בלוק הפטריות.
זה יקנה לנו הרבה יותר זמן לפטריה להתיישב באופן מלא ולהבשיל באופן מלא ולשיטקי, זה חשוב במיוחד מכיוון שלשיטקי לוקח הרבה זמן להתיישב. זהו טריק אחד שתוכלו לעשות שיוציא את כל הפטריה מפנים השקית, ובשלב הזה תוכלו להמשיך ולהחזיר אותה על המדף ואתם מוכנים לצאת לדרך. הנה ערכת רעמת האריה שמצליחה נהדר. בינתיים זה כמעט מוכן לפרי. אני בטח אתן את זה עוד שבוע מנקודה זו. אני אוהב לתת לזה לרדת בערך ל3/4 הסימן שהייתי אומר, בדרך כלל מסביב לפני שאני פותח את רעמת האריה. רעמת האריה נוטה להניב פירות בצד המאוד מאוד מוקדם. למעשה, אחת הנטיות שלו שאנשים גילו היא שהוא אוהב לפרוש בתוך השקית כשיש מקום פנוי עבורו. אם אתה רוצה למנוע את זה במהלך הקולוניזציה, אני רגיל להדביק את השקית בעזרת דבק. מרכינים מעט את השקית באזור תלאי הפילטר, אולי עוד קצת פלסטיק כשהיא מקופלת בין תלאי הפילטר עצמו לקיפול. נותן לך מחסום נוסף קטן שהפטריה לא יכולה לחצות. אז עוד קצת זמן לפני שאתה צריך לעשות משהו עם זה. אני אוהב להמשיך ולהדביק אותו בחזרה למקומו. כדי להניב את הפטריות, כשהן מוכנות להנביט, יש לעשות חתך בגודל כ5 אינצ'ים בצד המישורי ולהניח אותן במקום לח עם לחות גבוהה כדי לאפשר להן להניב פטריות ולייצר את הצורה הקלאסית של הפטריות. לא להוסיף מידע נוסף לא מוזכר בטקסט המקורי באנגלית. עם נטיפי הקרח תלויים למטה. ערכת הפטריות הזו קצת גדלה יתר על המידה, אז אנחנו למעשה הולכים לתקן אותה ואנחנו הולכים להכין אותה לגידול אחר. במקום להתמודד עם העובש שמתפתח לאט סביב תלאי הפילטר, במקום זה אנחנו הולכים לקחת אותו ישר משם ולהעביר אותו לבית חדש. אז נתחיל בחיתוך החלק העליון של השקית. אנחנו הולכים להגיע פנימה ולקצור את הפטריה שלנו ולהמשיך ופשוט למשוך את הסטרטג' המצורף איתה. יש כאלה שתמיד עושים. אני הולך לנקות את החלק העליון רק קצת. אנחנו הולכים להסיר חלק מהחומר הפורח בפנים ואז אני הולך לחתוך את יתרת השקית. אנחנו הולכים להכין שקית חדשה, שקית אשפה נקייה וטריה מפלסטיק. אני מנסה לעשות זאת תוך כדי נגיעה מועטה ככל האפשר בערכה. אני הולך לשים את זה ישירות כאן. לאחר שערכת הפטריות שלנו הועברה לביתה החדש, שחררו את האוויר מהשקית ותנו לה טוויסט קטן שם והיא מוכנה שוב לפרי. טוב, יש עוד דבר אחד ששכחנו וזה שאנחנו הולכים לעשות קיצוץ מהיר. אני הולך פשוט לנגב את הלהב ממש מהר לפני שנמשיך. תנו לזה להיות נקי עם הלהב עצמו ועשו חתיכה קטנה ונציב את זה בתנאי לחות. זה יהיה מוכן לפרי נוסף כנראה בעוד כשבועיים.
הכנת קומפוסט פטריות. אחד היתרונות של תחביב זהו שאתה יכול להשתמש בפסולת ממנו כמו קומפוסט. עם זאת, בלוקים מיובשים לא עושים הרבה בשבילך. צריך לרסק אותו כדי באמת לעשות קצת טוב. תהנה לראות את הבלוקים האלה מנופצים, ואני מעז לומר שככה אתה עושה את זה. נקודה. מאוחר יותר, יצאתי לטיול קטן בגינה וגיליתי שאנחנו כבר מקבלים המון פטריות רעמת האריה שצומחות מתוך ערימת הקומפוסט שלי. יש שם בחור קטן, בואו נראה שהם נמצאים כאן בכל מקום. יש אחד, יש שם אחד, בואו נראה. יש אחד גדול, וכל אלה למעשה מחוברים. בחור כאן למטה, ואז אשכול גדול וישן כאן ועוד. הגינה שלי פורחת מתוספת של קומפוסט פטריות. הוא משחרר ומעברר את הקרקע תוך מתן חומרים מזינים, והתולעים אוהבות אותו. מהמשפחה שלי לשלכם, אני רק רוצה להגיד תודה על רכישת הסרטון הזה, ואני מעריך את התמיכה שלכם. הסרטון הזה לקח הרבה שעות והרבה מסירות כדי סוף סוף להמשיך. אם במקרה תפסת את הסרטון הזה בחינם מחבר, אני רוצה שתדע שאני מקווה שאתה מעריך את התוכן ומקווה שמצאת אותו מועיל. אם תרצו לשלוח לי תרומה, אתם יותר ממוזמנים לשלוח אותה mushroommanifest.com קבול על gmail.com. שיהיה לך יום נהדר ובהצלחה ופטריות שמחות. נא לא להפיץ עותקים של סרטון זה. תודה מקרב לב, תרגלו טוב לב.